And now the end is near, and so I face the final curtain. La plus belle cinémathèque du monde. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. כל מה שאנחנו רוצים לעשות כאן, לשמור על תולדות הקולנוע, על אומנות הקולנוע. לא, חבל, הייתי רוצה לחיות עוד 100 שנה ולשמור לראות מה קורה בסינמטק, בקולנוע, אבל עוד אין ג'ין כזה שמאפשר את זה, אז מה לעשות? מה החלום הכי גדול שלך, אליה? שהסינמטק יישאר המקום היפה כמו שהוא. איך היית רוצה שיזכרו אותך? בסינמטק יהיה בטח כתוב באיזשהו מקום, אליה מעלי את זה, הוא מספיק.